baby. אני תמיד אמרתי, I always say, gay people bring the peace in the world, honey. For God's sake, for sure. Eigentlich, also sie hat eine unglaubliche Karriere gemacht, nicht nur in ihrem Land, sondern also jetzt auch hier bis nach Deutschland und international, als Yeshiva-Boy quasi gestartet, dann als öffentlich schwul lebender Arabischlehrer und jetzt zu Israel's Most Wanted Drag Queen überhaupt, Susie Boo! I'm not your בום, זה נתפס. קולט את השפתיים, תראה איך הגדלתי אותה. כי צריך הכל גדול, גדול, מוגזם, מוגזם. כשאני אומרת, מה זה, אבל אני גבר ביום יום. אז אומרים לי, מה, אבל איך החזה? ואז אני אומרת להם, מה שלא עושה הטבע, עושה הצבע. כשאת שמה סמלה, פאה, עקבים, את עפה לאלוהים. בום! ממי חני. זה השלב שאנחנו כבר עוזבים את מקום המבטחים שלנו ויוצאים לעולם. מה נקבל בדרך? האם נקבל אהבה? האם נקבל קריאות גנאי? האם נקבל ככה? האם נקבל ככה? את זה אנחנו לא יודעים. כל פעם יש משהו שהוא חדש. כאילו מה? בצבא אני יכול לשרת בתפקיד מאוד מסווג. אני יכול להחזיק נשק, אבל להיות אבא אני לא יכול? עכשיו לפני שעה אז קיבלתי כבר התראה. אומייגאד, זה נראה ממש סנובית, ארסית ומוזר. עכשיו בואי כפרה, כאילו, אם יש לך משהו חכם להגיד, אז אל תרשמי, ואם את עצבנית ועברת יום קשה, אז אל תוציא את העצבים שלך על הסרטונים המהממים שלי, חמודה מתוקה, אז אם את ממורמרת, אז תשאירי את המרימור אצלך בבית. אז אני, לא שאני לא מתייחסת, אני לא מגיבה מגעיל אף פעם. תודה שצפית בסרטון. לבבות. שלום. אלה שרושמים לי איכסי הומו, אז אני רושם להם, יא, איך גילית את זה כזה מהר, ההורים שלי לקח להם זמן. או כל מיני דברים כאילו של פאם. ואז הדברי שנאה אצלי בערוץ יורדים. מה, אתה לא עובד? אבל אם אני אמרתי לך שאני לא עובד, מה אני עושה? נכון. היא תמיד אומרת לי, אתה לא עובד. אני מופיע. מה המצב? שאלו אותי, איך אמא שלך עם זה שאת עושה הופעות דרג? למה, מפריע להם לאנשים? לא, לא מפריע, הם פשוט רוצים לדעת. מה, יודעת, בכל זאת באתי מבית דתי, ובטח הם חשבו שאני איזה, לא יודע, עורך דין או איזה חשב שכר. אני חשבתי ככה בהתחלה, חשבתי אתה תהיה אחר, אבל יצאת אחר. אחר זה אחר, אין מה לעשות. הוא רוצה דרג, רוצה הומו, רוצה מה שהוא רוצה. אם הוא יביא ילד בעולם, לא מפריע לי כלום. לא, אנחנו מביאים ילד, אני אמרתי לה. מאיזה גלגול? בגלגול הבא. אני חושבת שאין הרבה יוטיוברים בסטטוס שלי. בגיל שלי יש מצב שכן, אבל לא בסטטוס של 3 ילדים וזה. יש רק יוטיובריות בודדות עם המספר ילדים הזה. תיזהרי עם זה. מצחיק אותך? חשוב לי באמת להיראות כלפי חוץ, כי אני באמת מאמינה שבאורח חיים שאני חיה, או בגישה שלי לעולם, יש איזושהי שליחות שבאמת באמת חשוב לי להפיץ אותה. סוג של מצאתי את המקום שלי בעולם ואת הדרך להעביר את המסרים, כי תראה לי דרך לדבר לאלפי אנשים במקביל. כל החיים
החיים שלנו לימדו אותנו להיות בינוניות, צנועות, שקטות, במיוחד בחברת בנים. כמה נשות הייטק דתיות אתן מכירות? כמה נשות מעבדה דתיות אתן מכירות? כמה רופאות, בחירות או מנתחות אתן מכירות? בודדות, נכון? אני חושבת שלדתיים יש טכנופוביה. זה משהו שאי אפשר להתעלם ממנו. תמיד אנחנו אחרונים. אנחנו אחרונים ביוטיוב, אחרונים להיכנס לפייסבוק, אחרונים להיכנס לאינסטגרם. ובאופן כללי, דתיים משייכים אינטרנט לדבר שהוא לא חיובי, לדבר שהוא לא טוב. יוטיוברית, אני מעלה תכנים ליוטיוב. כן, זה חדש כזה. אבל אם אשך לחוש. לא לחצתי, את ממש צודקת. את ממש מבולבלת. ממש. היי פנשי. אני לא מאמין, לא יודע, לא מאמין בזה. מה זה מעניין אותה מה בן אדם עשה היום? לא צריך לשתף את זה. אין, אני חושב צריכה לגדל את הילדים. באמת, כן. לא, אין בעיה שתעבוד בזה, אבל וואלה, שהם קטנים, אין מה לעשות. מי יגדל אותם? אני אגדל אותם. לא צופה בסרטונים שלה בכלל. אולי אחד שהיה איזה משהו גדול וזה נכנס לי. אני תביא לו מוצאת. אני לא נכנס בשתף לסרטונים שלה. לא... כי... לא יודע. אתה יכול להגיד שזה לא מעניין אותך. לא מעניין, זה תוכן שפונה קודם כל, אני חושב יותר קודם כל לנשים. הקטע הזה של יוטיוב, ברור שיש בו איזה עניין פסיכולוגי ואיזה סוג של משהו נפשי, צורך נפשי שזה עולה עליו, וזה להשמיע קול. أنا لما بلشت اليوتيوب ما كان عندي شيء المرة يعني أنا بنت شهيد بنهاية المطاف لما حاولت أعمل يوتيوب كنت تعيسة يعني أكون صريحة معك فحاولت أنا أهرب من هذا التعاسة فدخلت جوا على اليوتيوب شوي شوي ومن ناحيتي من بعد المحبة تبعتهم لما كانوا يرسلوا لي إياها ويحكوا لي حبيت هذا الفيديو أعمل كمان فيديوهات لاحظت إنه كمان باليوتيوب إنه الواحد إذا بيكون إيجابي وبيكون كمان مرح بالواحد كمان بيصير هو مرح بذاته يعني فبتغير الجو كليا فهذا الشغلة كثير حبيتها وكمان بحب أشاهدها. يعني أنا صراحة أول ما شفت شكلك وبلشت أحضر الفيديوهات يعني آخر إشي كنت أستبعده إنك بتحكي عربي يعني. أوه ماي جاد هذه هي كانت مشكلتي. أنت حكيتها هي كانت مشكلتي أكثر إشي إنه أوصلها للشعب العربي إنه أنا عربية كان عندي صعوبة إشي مش طبيعي وهذا كان من أول الأشياء كانوا يحكوا عني جاسوسة جاسوسة. مرحبا كيفكم؟ شو تمام؟ أنا هيا أنا مرام. There's these Gaza 2 girls outside that are YouTubers and they are killing it. They've reached about like to 1 million, wow, 1,300,000 and they don't show anything political and to tell you the truth they're always fun. ولا روح هات لي حاجة ساعة. حاجة ساعة؟ كولا ولا بيبسي؟ كولا. دايت ولا عادي؟ دايت. Damn, I need to do a video like that. It's just like, so cool. That's cool. It is. Getting inspiration from people in Gaza. Yeah, I know. Oh my gosh. And it's like people that are having hell can find a way to be inspired and inspire. Yeah, that's which is cool. Very nice. I was like, I wish I could get that title. Like, she died inspiring. You know that feeling? Like, damn. I don't want to become political. I hate politics. And in a way, if I don't want to brand myself as this political Palestinian girl that just wants to be angry and just wants to show off for history, that doesn't want to do anything else. Living here, you're forced to be political. No, I shouldn't do that. Because it's not going to help. It's showing hate. I'm not telling you don't fight for Palestine. I'm not telling you don't fight for your rights. I'm just showing you how to do here. You know what I mean? Because of YouTube, I have got more confidence because of this. I can wear what I want. I can do what I want. You can't tell me no. Who are you? You know what I mean? Like, who are you to tell me no? נמצא פה סגן ראש העיר, ביקש להצטלם איתך אם אתה... ברור.
אם אבא שלי לא היה נפטר, בכלל לא הייתי הופך להיות זמר. הייתי בן 16 שהוא מת, ולא הבנתי מה קורה. שוק טוטלי בשבילי. מרוב העצב שמילא לי את כל הלב, רשמתי שיר והקלטתי אותו בבית של חבר שלי. העליתי את השיר הזה ליוטיוב, והתגובות היו מטורפות. אנשים שלחו לי הודעות ותוציא עוד שירים, ואנחנו רוצים לשמוע אותך. לא הבנתי מה קרה כולה, הוצאתי את מה שהיה לי בלב. רק בגללך אני בבלבלה, וזה מדחיף אותי לפחות תקחי כבר צעד. היית צריך להיות גבר, כי אם לא, אתה תתרסק, ואמא תתרסק, והבית לא יעמוד אם אתה לא תעמוד, וזה מה שנראה לי עשה אותי מי שאני. הדבר הזה, ומשם באה המנטרה הזאת של הכל לטובה. כשאבא שנפטר וקיבלתי מתנה את המוזיקה שלי, את מה שאני עושה, ואת האהבה הזאת ששום דבר לא משתווה אליה ושום דבר. אז נראה לי זה מה שעושה את זה. שבשביל לקבל מה שאתה צריך להפסיד משהו כזה.